אומרים בעלי המוסר העיון, שימו לב איך כתוב, ולא תתאווה בית רעך, שדהו ועבדו ועמתו שורו וחמורו. התורה מפרטת, ואז התורה אומרת וכל אשר לרעך. מה התורה באה להוסיף עוד פעם לומר וכל אשר לרעך? תסבירו בעלי המוסר. יש בן אדם אומר, איזה מכונית, איזה, קח בחשבון, בעל המכונית קנה אמנם מכונית במיליון שקל, אבל תבדוק את כל המצב שלו, תבדוק את כל הסיפור שלו, יש לו שלום בית עם אשתו, הוא נשוי בכלל, יש לו ילדים, הילדים שלו מחונכים, הילדים שלו מכבדים אותו, או וכו' וכו'. וזה מה שאומרת התורה, אתה רוצה, אתה מתאווה לבית, לבית רעך, לשדהו, לעבדו, לחמורו, לעמתו, לשורו, תיקח את כל אשר לרעך, תסתכל על כל המכלול של התמונה. סופר, היה פעם איזה זוג בחורים שישבו, ראו איזה מכונית חונה, מכונית מפוארת, ישענו עליה, ואחד אומר, בוא נעל, וי בה הייתה לי כזאת מכונית, איזה מכונית זאת? פתאום הם שומעים חלום יורד, יצא להם איזה ראש מהחלום, ואומר לו, אני מוכן לתת לך את המכונית הזאת, אבל בוא תיקח לי גם את הרגליים, בוא נתחלף רגליים. זה היה בן אדם נכה. יש לו מכונית, מפוארת, אבל הוא נכה. זה הפשט וכל אשר לרעך. אתה רוצה לבוא, אתה חומד את המכונית שיש לו, את אשתו, את כל מה שיש לו. קח את כל מה שמסביב. את כל הצער, את כל הכפרת עוונות, את כל הבלגן שיש לו, האם אתה רוצה להתחלף אותו עד הסוף? ואני בטוח שם. כל בן אדם, בורא עולם, מתאים לו את הצורה המסודרת והמתוכנתת שלו. ויש הרבה אנשים שרואים אותו שמח ורוקד, אבל אם הם יבדקו טוב טוב, הבן אדם בעצמו עצוב עם כל הכסף שיש לו. הבן אדם לא מאושר מהחיים, הבן אדם רוטפים אותו, עסקים, בלגן וכו' וכו'. שאם באמת בן אדם יושב עם עצמו, יראה שהוא לא רוצה להתחלף איתו. הילדים שלו רבים כל הזמן, רק מחכים שהוא ימות כדי לרשת אותו. אשתו לא אוהבת אותו באמת, רק בשביל כסף, בוגדת בו. ואחר כך טובעת את הכתובה שלה ואת ההבטחה, בלגן שלם, שמי שיודע מה זה חיים של עשירים. צער גדול מאוד מאוד מאוד. נו, אתה רוצה להתחלף איתו עד הסוף? קח בחשבון. וכל אשר לרעך, כל מה שיש לו, אתה תצטרך לקחת. וזה בעצם קצת אפשרות שבן אדם ככה לא יקנה ויחמוד את מה שיש לך טוב. פרק שישי, פסוק רביעי. פרשת שמע. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. קריאת שמע שבן אדם קורא פעמיים בבוקר ובערב. ויש נוהגים גם לקרוא לפני השינה, שזו סגולה להציל מחלומות רעים, בשאר דברים רעים. כשבן אדם קורא את שמע ישראל, הוא צריך לכוון את פירוש המילות ואחדות השם, ולכוון שהוא יצא ידי חובת מצוות עשה של קריאת שמע. על הפסוק הזה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מיליונים של יהודים קראו את זה טרם שנפחה נשמתם. עשרות מיליונים במשך כל הדורות, כל השנים, מיום היותנו לעם. גם יעקב אבינו, מה שנפטר, אמר שמע ישראל, כל האבות, כולם, זה הנושא המיוחד של אחדות השם. בפרשת שמע אנחנו קוראים את הציווי ושיננתם לבניך, ודיברת בם. ציווי של שינון לבנים. יש בן אדם שיושב ולומד תורה ולא אכפת לו מהילדים שלו. לא זה רצון השם. שב, תלמד עם הילדים שלך, תקרב אותם. אל תלמד אותם דברים קשים, משהו שאתה לומד. משהו, דברים פשוטים, תספר להם סיפורים, תמשוך אותם בעבותות אהבה, ושיננתם לבניך, תדבר איתם, תקרב אותם, ועל ידי זה הם יתקרבו לתורה. ציווי נוסף אנחנו קוראים פרשת שמע, זה מצוות התפילין, פרק 6 פסוק 8, וכשרתם לאות על ידיך ויהיו לו תוטפות בין עיניך, שזה מצוות תפילין, שזה באמת מצווה כל כך קלה, והשכר שלה נורא, והעונש שלה היום בנורא, מי שיכול לעשות. קונים תפילין, כמה זה עולה? תפילין מהודרות, בן אדם היום יכול להשיג בכמה אלפי שקלים. ויש כאלה אפילו תורמים תפילין בשביל אנשים שלא יכולים לקנות, שמתחייבים להניח. בן אדם צריך להניח כל יום כמה דקות. אתה מניח את התפילין, קורא קריאת שמע, ואתה מתחבר לבורא העולם. המוח מתחבר לבורא העולם, הלב מתחבר עם בורא העולם. אתה מגן על המוח שלא יהיה לך צרות להרגיע את המוח. אתה מגן על הלב. שחס ושלום לא יהיה לו חולאים, לא יהיה לו בעיות. מה בורא עולם רוצה? רק את הטובה שלך. מצוות תפילין. שתי דקות כל יום, לא יותר, אפילו פחות משתי דקות. אתה מניח אותם, קורא קריאת שמע מוריד. יש דבר יותר טוב מזה? קשר עם בורא עולם. אדם שרוצה להחמיר, להיעדר יותר,
יעשה את כל תפילת שחרית איתה, זה לא לוקח הרבה, לוקח חצי שעה, שעה גג, אבל אתה שעה מתחבר עם בורא עולם, מדבר איתו, מבקש, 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 ובורא עולם שומע, עם הכתר שלו, עם החותם המלכות שלו, תפילין, שבורא העולם מצווה לך ואתה עושה. איזה שמחה זה עושה בשמיים. דבר שבאמת קטן ופעוט וחבל, בן אדם יכול לעשות אותו בקלילות. אל תדאג אם אתה מתבייש, או לא יגיד שאתה דתי, תעשה את זה בבית. ויבוא בן אדם ואומר, אין לי כיפה. אני לא שומר שבת, זה לא קשור. איזה מצווה שאתה יכול לעשות, תעשה. וככה לאט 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 לאט, אתה מתקדם. עבירה לא מחבה מצווה, מצווה לא מחבה עבירה. אתה עושה עבירות, על עבירות אתה תקבל נפרד, על המצווה אתה תקבל שכר. זה לא קשור אחד לשני. מצוות תפילין, קל מאוד מאוד מאוד. בפרק 6, פסוק 9, אנחנו גם מקבלים מצווה נוספת, מצוות מזוזה. שבאמת אם נחשוב על מצוות מזוזה, בן אדם שם מזוזה. בורא העולם נתן לך בית. מה הוא מבקש? מזוזה קטנה. כמה עולם מזוזה? כלום. מעודרת, מעודרת, מעודרת. 300 שקל. 100 דולר. יש מיוחדות שעולות מאוד מאוד יקר, אבל לא צריך. מצווה, מזוזה, אדם לוקח מזוזה, שם אותה בפתח הבית, היא שומרת עליו מכל מיני מסתינים, מכל מיני מקטריגים, מכל מיני שדים, מכל מיני מזרקים, מכל מיני חולאים, מכל מיני פגעים רעים. איזה בן אדם לא רוצה שישמרו לו על הילדים שלו? איזה בן אדם לא רוצה שישמרו לו על המשפחה, עליו, שחס ושלום אף אחד לא יחלה? מזוזה בבית. מה זה? זה לתועלתך ולתובתך. במדרש תנחומא מסופר, מבואר שכל בן אדם מקיפים אותו עשרות אלפים של מזיקים. כשהוא נכנס לבית, למקום שיש מזוזה, אין להם רשות להיכנס. הם רואים את השם שין דלת יוד, שזה שמו של הקדוש ברוך הוא, שזה ראשי תיבות שומר דלתות ישראל, הם בורחים. מזוזה, קדושה, תשים שם בבית, ואיזה שמחה תביא לך בבית. בפרק שישי, פסוק 16, פרק ו' פסוק ת' ז', התורה אומרת, לא תנסון את השם. בורא העולם אומר, אל תנסו אותי. יש בן אדם, אתה אומר לו, תעשה איזה מצווה, אומר לך, אתה יודע מה? אם בורא העולם יעשה לי ככה, אני אעשה לו ככה. אם בורא העולם יעשה לי ככה, אני אעשה לו ככה. בורא העולם הוא לא חבר שלך, הוא לא חייב לך כלום. הוא מספיק שהוא נותן לך את החיים. הוא נותן לך את הנשימה, את הראייה, אישה, ילדים, משהו לאכול, מקום לגור. אתה עוד בא לנסות אותו. בורא העולם הוא מלך, הוא לא חבר שלך. לא תנסון את השם אלוהיכם. אל תנסה את בורא העולם. אל תעשי איתו תנאי. דבר אחד אפשר לעשות איתו תנאי ולנסות את הקדוש ברוך הוא, וזה אומר הקדוש ברוך הוא. חנוני נא בזאת אם לא יפתח לכם את ארובות השמיים, אם תעשו מעשר. כל בן אדם, הרווחת 1,000 שקל, 1,000 דולר, תעשה 100 שקל, 100 דולר מעשר. 10,000 דולר, 1,000 דולר. ככה תעשה מעשר. בן אדם שעושה מעשר, בורא עולם מבטיח לו, אומר, תבדוק אותי, תנסה אותי בזה, אם לא יפתח לכם את ארובות השמיים. שיהיה לכם שפע. בין אם זה היה במעשר התבועה, והמפרשים אומרים גם במעשר של כספה. בפרק שביעי פסוק שלישי, פרק ז' פסוק ג', התורה מצווה אותנו ומזהירה אותנו. את עם ישראל אז באותה תקופה וגם היום, שחס ושלום לא להתחתן עם גויות. לא להתחבר עם עם אחר. עם ישראל הוא עם קדוש וטהור, עם של בורא העולם. בורא העולם שומר את עם ישראל מכל רע. זה הדבר בין הדברים ששנוי ביותר על הקדוש ברוך הוא. התבוללות. כמה לצערנו היום יש התבוללות. כל בן אדם שיכול להציל בת ישראל מתבוללות, אם זה בתרומה לארגונים שלהם, אם זה קשר, אם זה דיבורים, לא משנה מה, כל בן אדם שיכול להציל מתבוללות, הדבר הזה הוא נורא, הוא מחלה בעם ישראל. מחלה בתורת ישראל, מחלה בכרם ישראל, והקדוש ברוך הוא כמה מצטער מזה. כמה מצטער מהדבר הזה. תחשבו באמת, בארצות הברית זה הגיע ל-90% התבוללות. השואה, אמרו עליהם גדולי ישראל, שהגיעה ל-70% התבוללות לפני, ועל זה אומרים שהגיעה השואה. היום אנחנו נמצאים במצב נורא, שבורא העולם יחוס וירחם וישמור ויציל ויושיע ויגן, וישיב את עם ישראל בתשובה, שחס ושלום לא יבוא עליהם שום פגע רע. אבל כל בן אדם שיכול לעשות משהו, מחויב לעשות. זה כמו שבן אדם יראה ספר תורה שנשרף, הוא לא יקפוץ להוציא, לנסות. שני נשמות יהודיות נשרפות, הולכים עם גויים, עם גויות, יש אנשים שאפילו לא יודעים מה הבעיה, הוא בן אדם. למדו באוניברסיטה, למדו בבית ספר. לא יודעים כמה זה נורא הדבר החמור הזה. בן אדם שמתחתן עם גויה, אין לו יותר קשר כביכול עם עם ישראל, הוא קורד את הזרע שלו, כל הילדים שלו יהיו גויים. כמה זה דבר נורא. כמה זה דבר
שבן אדם צריך ממש להתאמץ בכל כוח ולהיזהר שחס ושלום לא יקשו זרעו, חבריו, מכריו, ידידיו וכל אחד ואחד מהם ישראל. ומכאן תוכחה לכל היהודים שיושבים בארצות הברית ולכל היהודים שיושבים בארץ ויוצרים קשר עם גויים. אתם יושבים בכל מיני מקומות ששם בבתי ספר יש לכם קשר עם גויים, עם גויות. הילדים, אתם שולחים אותם אולי ללמוד מדעים, ללמוד היסטוריה, גיאוגרפיה, תולדות הארץ, תולדות העם, תולדות האומה, לא משנה מה. בהפסקות הם מדברים, משחקים, יוצרים קשר, הוא אוהב אותה, היא אוהבת אותו, ואז באים ומפתיעים את ההורים, אנחנו רוצים להתחתן. ההורים לא רצו שיתחתנו עם גוי, אבל פתאום הם מקבלים את השיגעון הזה להתחתן עם גוי. אתם אשמים ההורים. מה אתם שמים אותם במוסדות כאלה? במוסדות של חילונים, ששם מקשרים ומערבבים בין העמים. כמה צער זה יכול לגרום לכם ההורים אחר כך אם פתאום הוא יבוא אליכם עם איזה גויה, חס ושלום. אם מי תבוא אליכם עם איזה גוי, כמה צער נורא זה. התורה מסיימת ואומרת, סוף הפרשה, פרק ז', פסוק 6, פסוק ו', פרק 7, פסוק 6, לא מרובכם, חשק השם בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העם. יש אנשים שאומרים, עם ישראל, כמה יש בו? 13 מיליון, זהו, כמה? יש מאות מיליונים של ערבים, מאות מיליונים של נוצרים, מיליארד סינים. למה עם ישראל כל כך קצת? אומרת התורה, הבורא עולם לא מחפש את הרבה, מחפש את האיכותי. לא מרובכם חשק השם בכם, עד רבה, אתם המאה. אבל בורא עולם מחפש את האיכותי. הוא הבטיח באמת לאברהם אבינו, כי זרחה יהיה מלוא הגויים, כי כוכבי השמיים לרוב. זה היה כמה תקופות לעם ישראל שהיו שם מיליונים או אפילו מיליארדים, אבל לא מרובכם חשק השם בכם. לא בגלל שאתם רוב. בורא העולם רוצה את הקטן והטהור והזכר. ויהי רצון שכל אחד ואחד מעם ישראל באמת יהיה בגדר הזה של טהור וזכר. ובורא העולם יאמר לצרותינו די. ומכאן ואילך יהיה רק בשורות טובות, שפע ברכה והצלחה, פרנסה בשפע לכל עם ישראל ולכל במיוחד ללומדי התורה, ושכל עם ישראל יזכו לרוחניות ולגשמיות. וכל מי שעזר וסייע, עוזר ויסייע להפצת השיעור הזה, ישפיע עליו בורא העולם, שפע ברכה והצלחה. כל טוב במיוחד לירון ראובן בן דוריס וכל משפחתו, שכל משאלות ליבם יתקיימו לטובה, בהצלחה, ברוחניות, בגשמיות, בפרנסה בשפע, וכל טוב, אמן ואמן.